מידי טוי ומריבה כל אלה שפה התכנסו ורקדו וכיבדו את התוירה, לכבוד התוירה הם באו, קודם כל שכל חסיך הבונים השם יעזור שיהיה להם זרע של קיומה, ושהילדים יהיו בריאים ושיהיה שידיחים כבני בונים הריים כבונים, זה גם נקרא שיהיה להם ילדים, ושאלה שהילדים שלהם רחוקים ולא מבינים אותם שיוולדו מחדש, שיוכלו להיות פה ביחד, לכבד את ההורים, כי מגיע את זה והשם יעזור. זולהו במגיזינט ווינטר אין אלה עניונים.